ערב טוב לכולם. חזרתי היום מבוסטון, הייתי שם יומיים והיה לי 4-5 הרצאות שם ביומיים. אני רוצה לספר לכם סיפור לפני שנתחיל את השיעור השבועי. איך הגעתי לבוסטון? איך מתחילים שנוסעים למדינה אחרת פה ומתחילים שם הרצאות? תשמעו סיפור. אתמול אחרי ההרצאה השלישית בא אליי בחור ישראלי, אומר לי שאח שלו מפלורידה שלח לו דיסק לשמוע באוטו, MP3. הוא שומע את זה באוטו יום, ככה יש שם הרבה הרצאות. בינתיים יש איזה אחד פה, רב אמריקאי, שנתתי לו דיסקים לשמוע בדרך, והוא שלח את זה לחבר שלו בבוסטון, חבר ילדות שלו. זאת אומרת, שני דיסקים, אחד נלך מניו יורק לבוסטון, אחד הלך מפלורידה לבוסטון. שני האנשים חברים באותה קהילה, אותו אזור. אומר לו, אני שומע את הדיסק הזה, אומר לו, אני שומע, בסוף יצא שזה אותו, אותו, אותו מרצה. אני החליטו מרוב התלהבות להביא אותי לשם, אבל עד שזה קרה כבר נהיה מאות אנשים ששומעים הרצאות בזכות השניים האלה ששלחו דיסק אחד לשם. דיסק אחד מישהו שלח ועוד אחד שלח דיסק, וזה כבר נהיה עדה שלם. איפה שלא הלכתי כולם ידעו מהרצאות, שומעים יום יום. הלכתי לבית יעקב, הלכתי לרבי מבוסטון, יש האדמור מבוסטון, זה אחד האדמורים המפורסמים, בוסטון רבה, שם דיברתי. איפה שלא הלכתי, הלכתי בית כנסת הזה, בית כנסת הזה, כל מקום כבר היו מכירים כולם את ההרצאות, מיוזמה של אדם אחד. עכשיו אני אומר, בסדר, זה ששלח את הדיסק, יפה מאוד מצידו, עשה מעשה פיקח, אבל זה שמימן את הדיסק, קנה את עולמו. זהו, עשה פעולה אחת קטנה בחיים שלו. מימן, לא יודע כמה, אני לא עוקב אחרי הזמנות, כן? הזמין 20, הזמין 100, הזמין 500, מה שזה לא יהיה. זה נגמר בקצת כסף, קנה את עולמו. אנשים שומעים, לומדים, מתחזקים, שומרים מצוות, שומרים שבת. כל מה שקורה מזה, זה עובר מיד ליד, הכל בא לה לחשבון. זה רק תזכורת שאנשים יבינו מה זה זיכוי הרבים, כן? אנחנו ראינו השבוע, השבת פרשת לך לך, הסיפור המפורסם עם אברהם אבינו. יום אחד הקדוש ברוך הוא מנחית לו הוראה, לך לך מארציך, ממולדתך, מבית אביך, אל המקום אשר הרקע. בין כמה היה אברהם אבינו שהקדוש ברוך הוא פנה אליו? 75. מה זה לך לך? גימטריה 100. לך, למד 30, חף 20, עוד פעם למד חף, 100. מה המיוחד ב-100? מה הרמז פה? שתהיה בן 100, יהיה לך בן. כל המטרה שהנדידה עכשיו שאני נותן לך לצאת מפה, זה הכל לטובתך. לכן כתוב לך לך, לטובתך, כן? אבל יש כאן דבר שהוא לא כך ברור. אם אתם יודעים, פרשת נוח הסתיימה, ששם כתוב בפרשה שתרח, ואברהם וכל המשפחה כבר היו בדרך לארץ כנען, כבר עזבו, הלכו בכיוון ארץ כנען, רק מה, הם עזבו את אור כסדים, נחתו בחרן, והיו אמורים להמשיך לארץ כנען, רק הם נתקעו שם 22 שנה, 23 שנים, נתקעו שם בחרן. זאת אומרת, תרח בעצמו שהיה עובד אלילים, היה לו תוכנית ללכת לארץ כנען, שזו הייתה ארץ חשובה מאוד, נתקעו בינתיים. אז מה עכשיו, אם במילא התוכנית המקורית הייתה להגיע לארץ כנען, מה כל כך מיוחד בניסיון הזה? הרב אברהם אבינו היה לו 10 ניסיונות, והניסיון הזה היה אחד מתוך העשרה, לך לך, שלוקחים אדם עשיר שהתבסס בחיים, יש לו עושר, מקנה, משרתים, אומרים לו עזוב את המקום שלך ולך למקום לא ידוע. אבל אם אני תכננתי להגיע ממקום א' למקום ב', רק נתקעתי בדרך במקום ג', בינתיים תחנת ביניים, עכשיו בא הקדוש ברוך הוא ואומר לי אני רוצה שתלך למקום לא ידוע, וזה במילא למקום שחלמתי להגיע, אז מה הניסיון פה?
הרי זו במילא הייתה התוכנית. התשובה, לומדים מכאן יסוד חשוב מאוד, שהגמרא אומרת, אין שמחה אלא כהתרת הספקות. אדם עובד על איזה עסקה, נדלן, כן יקנו, לא יקנו, כן, לא, כן, לא, שלושה חודשים שגים אותו, כן, הדיל יעבור, לא יעבור, התחרטו, מתווכחים, עוד פעם מבטלים, עוד פעם, יש איזו נקודה שהבן אדם כבר, המתח הזה הורג אותו, הוא צריך את הכסף מצד אחד, מצד שני, הוא לא יודע, יצא לפועל, לא יצא לפועל, בסוף יום אחד מתקשרים, מנחיתים עליו מכה, אין דיל, אין עסקה, נכון שיש צער וכאב ועוגמת נפש ואכזבה וכל מה שתרצו, אבל שורה תחתונה יש לו הקלה. הקלה, או, סוף סוף אני כבר לא במתח בגלל העסקה הזאת. זהו, הוא השלים עם זה רבע שעה, 20 דקות, שעה הוא מתאבל, אחרי שעה הוא השלים עם המצב. עכשיו יש לו מנוחת הנפש. אותו דבר בשידוכים. היא תרצה אותו, היא לא תרצה אותו, היא תתקשר לשטחנית, לא תתקשר, כמה ימים הוא במתח. בסוף אומרים לו, החליטה שהיא לא רוצה את השידוך. מצד אחד יש עוגמת נפש, מצד שני יש הקלה. טוב, עוברים הלאה. זה מציאות אצל האדם שהוא חי בספק, זה הורג אותו. שהספק מתברר אפילו נגדו. חשב שהוא יהודי, התברר שהוא גוי. לא, היה ספק, לא ברור. אבל לפחות הוא יודע מה עכשיו צריכים לעשות. אני עכשיו הוא תלוי בין שמיים וארץ. לא יודע, פה, איפה אני? פה, לא פה. יש כזה מציאות בהלכה שנקרא ספק ממזר. יש מציאות של ספק יהודי. הגיור של אמא שלו אמנם נעשה בבית דין אורתודוקסי, כשר, אבל התברר אחר כך מעדויות שהאמא לא ממש שמרה את כל המצוות. שמרה חלק, כן, חלק לא. נתעורר ספק. כגוי שמתגייר חייב לקבל עצמו את כל המצוות. ברגע שמתברר שהיה פה הונאה, שהוא לא באמת שמר הכל. שמרה חלק מהדברים, אבל תפסו אותה עם מכנסיים ברחוב. בלי כיסוי ראש, אישה נשואה, ראו אותה במקדונלד, לא ברור מה היא עשתה שם, אולי השתמשה בשירותים, לא יודעים, אבל ראו אותה יוצאת ממקדונלד, יש כל מיני דברים שמעוררים עליה חשד. או, אז אם האמא אף פעם לא קיבלה על עצמה את המצוות, הילד מעולם לא היה יהודי, כי היא נשארה גויה, היא נכנסה למקווה גויה ויצאה גויה. כי רק השם יודע, השם חוקר כליות ולב, אם הוא יודע שהגוי לא קיבל על עצמו את כל המצוות, איך הוא ייתן לו להיות יהודי? הוא עוד שומר עבירות של גויים עושה. אז זה לא יכול... הוא גדל בתור יהודי כל. זה לא משנה מה גדל. אם ערפת גדל כיהודי, אז מה, הוא יהודי? שימו אותו בישיבה עכשיו. שים את ערפת בפונוביץ'. אז מה זה אומר? ערפת כבר מאוחר. זה אבא שלו, סבא שלו, לא יודע מה, נכד שלו, מה זה משנה מי? מוסטפה, כן? שים את מוסטפה בישיבה, זה עושה אותו יהודי? בגיל שנתיים. אתה לא מבין מה זה יהודי, זה מכילה. יהודי זה לא הולך מה אתה חושב שאתה. אפילו היית גודל בבית של הרב אלישיב, עם האמא גויה, אז אתה לא יהודי, נגמר, לא יעזור כלום. ומי שיתגייר צריך גיור אורתודוקסי לפי כל הכללים. יש מצבים בהלכה שהגיור הוא בר ספק. אז מה עושים עם אדם כזה? עכשיו הוא רוצה עלייה לתורה, הוא קונה עלייה בבית הכנסת. מותר לתת לו עלייה או לא? לא בטוח אם הוא יהודי או לא. אז מצד אחד צריכים לדון אותו לחומרה כגוי. גוי אסור לו לקבל עלייה, אז לא נותנים לו. מצד שני, הוא חייב להניח תפילין, אולי הוא יהודי, אז הוא חייב להניח תפילין. אבל יש מצבים שאין מה לעשות, למשל שבת. אם הוא יהודי והוא לא ישמור שבת, מחלל שבת מות יומת ונחרטה הנפש האם ישראל. אז הוא חייב לשמור שבת, כי אולי הוא באמת יהודי. אבל אם הוא גוי, אז אסור לו לשמור שבת. גוי ששמר שבת חייב מיטה. אז מה שלא תעשה, אתה בסכנה רצינית. יש מצב, זה נקרא ספק יהודי. כמובן, מה עושים במקרה כזה? מגיירים אותו מיד שוב מהספק. שאם הגיור של אמא שלו לא היה טוב, אז הוא באמת נולד גוי. אז מה עכשיו הוא שומר מצוות ובסוף הוא יהיה גוי? חייבים לגייר אותו מספק. אני מדבר על הפרק ביניים. עד שגיירו אותו, לא ברור מה הוא. לא יכולים לתת לו עלייה. הוא צריך לחיות כיהודי לחומרה, וכגוי לחומרה בדברים שאסור לגוי לעשות. לא יכול לשמור לגמרי, הוא צריך לעשות לפחות איסור דרבנן אחד. אז הוא עושה איסור דרבנן אחד, אז זה המקסימום שיכול לעשות. מה הוא יכול לעשות? לשמור שבת כגוי אסור לו, לחלל שבת כיהודי אסור לו,
אז מה הוא צריך לעשות? לפחות יעשה איסור חילול שבת דרבנן, יזיז מוקצה, משהו. למה? כי אם עכשיו הוא יהודי, אז בסדר, הוא עשה עבירה, אבל יחסית קטנה. זה לא איסור סקילה. אם הוא גוי, אז עכשיו לפחות הוא לא מתחייב מיתה, כן? קיצור, זה מצב מסובך. יש כאלה דרך אגב בארץ, הרבה, שהם לא מסכימים לעבור גיור מספק, הגאווה שלהם לא נותנת. ואז הם נשארים כל החיים שלהם ספק, שיבוא הקדוש ברוך הוא, המשיח יבוא, אז נדע מה הם היו. בינתיים לא יודעים, הם בעצמם לא יודעים. אי אפשר לדעת. כן, טוב, נתקדם הלאה. אז אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא אמר לו לאברהם, לך לך, ולא אמר לו לאן. הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא אמר לו ללכת, אז הוא התחיל ללכת. כל אותה תקופה שהוא הולך, הוא לא יודע לאן הוא הולך. בסוף התברר שהוא הולך למקום שהוא חלם ללכת, כן? אבל בינתיים הוא לא יודע. תחשבו עכשיו, אתה הולך במדבר, הולך עוד יום, עוד שבוע, עוד חודש, אתה לא יודע לאן אתה הולך. זה לא כמו היום, מזהים, או הנה זה בדרך לבוסטון, או זה בדרך לירושלים. זהים, הכל מדבר, מה יש שם? הכל חולות. אתה לא יודע לאן ללכת. אז עכשיו אתה הולך, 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 או, הגעת לעיר. ארץ כנען, השתבח שמו. לא ידע את זה. חוץ מזה, למה השם מסתיר מאברהם אבינו לאן הוא לוקח אותו? הרי כל מה שהשם עושה, חוץ מהניסיון, שיש פה ניסיון לראות אם הוא יערער, לא יערער, ישאל שאלות, ברוך השם לא היה לו שום שאלה, הוא מציית כמו משרת נאמן. אבל למה השם לא אמר לו לאן אני לוקח אותך? מה היה מאחורי כל העניין הזה? למה? אני אתן לכם משל, תבינו. נגיד שאבא, הוא רוצה לנסוע ממקום, מביתו לאיזה עיר מסוימת. ויש לו שני ילדים, בן אחד גדול, מבוגר כבר עצמאי, וילד אחד קטן, שהוא צריך השגחה. עכשיו, הילד הגדול שומע שאבא נוסע למקום איפה שדודה גרה או סבתא, אז הוא ישר קופץ על המציאה, הוא רוצה להצטרף לאבא שלו לטיול, כן? זה כבר נהיה שם, תוריד אותי אצל סבתא, אתה אומר, תקח אותי אחר כך. עכשיו, האבא אומר לו, אוקיי, אני אקח אותך, אבל תשתוק, אל תגיד לאן הולכים. למה? אם ידעו בבית, אז כולם ירצו לבוא. ילדים הקטנים, עכשיו הוא לא עכשיו תוכניות להיות בייביסיטר, להשגיח על ילדים קטנים כל הערב. הוא לא רוצה שהם ידעו. אז מה הוא אומר לבן הגדול? או שהוא לא אומר לו לאן הולכים עד הרגע האחרון. אני לוקח אותך איתי, אבל אני לא אומר לו לאן, כי הוא יודע שהוא יגיע לילד הקטן, הוא ישגע אותו. הוא לא רוצה שהקטן ידע. אותו דבר כאן. אברהם אבינו בא ממשפחה של עובדי אלילים. אבא שלו, תרח, עובד אלילים, מוכר פצלים. השם לא רוצה שתרח יצטרף לאברהם. למה? תרח גם רוצה ללכת לארץ כנען. הוא היה כבר בדרך לארץ כנען. הוא נתקע, השם תקע אותו בחרן. לא נותן לו להגיע לארץ כנען. אם הוא ישמע שהצדיק אברהם אבינו שזרקו אותו לכבשן האש והוא לא נשרף, לא לשכוח, לפני גיל 75, נמרוד הרשע זרק את אברהם אבינו לכבשן האש והוא לא נשרף, באור כסדים. 13 שנה שם אותו בבית סוהר. מהיום שנולד אברהם חיפשו אותו, אבא שלו צריך להחביא אותו. כל הזמן הוא סבל מהרשעים האלה. עד שגמר איתם והשם עשה לו נס, כולם כבר ידעו שאברהם אבינו הוא צדיק גדול. למה? הוא נזרק לתוך האש ולא נשרף. כבר ידעו, איתו לא מתעסקים. עכשיו אבא שלו, הוא רואה יש לו בן כזה צדיק, השם אומר לו הולך לארץ כנען, הוא יוותר על ההזדמנות, ישר יקפוץ על המסעית. אז השם לא רוצה שהעובד אלילים הזה עכשיו ידבק בו, כי הוא יהרוס לו את העתיד. מה אתה, יש לך אבא נוצרי, שאתה חווה לפסלים, ואתה חזרת בתשובה, התגיירת, ואתה כבר לומד תלמיד ישיבה. עכשיו אתה רוצה לנסוע לירושלים, האבא שלך, עובד אלילים, רוצה להצטרף אליך למסע. איזה מין צורה תהיה למסע שלך? אתה בא ללמוד תורה ואתה יושן באותו חדר ומוציא את הפסל שלו משתחווה? השם לא רוצה שתיקח אותו. כל הכבוד שהוא אבא שלך. לכן השם לא מגלה לו לאן הולכים. אבא שלו שואל אותו, לאן אתה הולך? הוא אומר, לא יודע, אני הולך למסע. בין כמה אבא שלו היה שהוא נולד? אתם יודעים? תרח. בין כמה תרח היה שאברהם נולד? באיזה גיל? בן 70. בן 70. צעיר. 70. בימים של אז היה צעיר, כי חיו 180, 200, כן? באיזה גיל אברהם הולך לכנען? 75. זאת אומרת, אבא שלו בן 145. באיזה גיל נפטר תרח?
205. זאת אומרת 60 שנה אברהם עזב את בית אביו, 60 שנה, ואין אינטרנט, פייסבוק, תרח מחפש את הבן שלו, העובד. כן, שם בגוגל, אברהם אבינו, ישר יוצא, כנען, רחוב דיזינגוף, כן? לא היה. גמרנו, הבן שלך הלך, הלך, אין טלפונים, אין מכתבים, אין כלום. אמרנו, אתה לא רואה אותו, אתה חיים, אם אתם באמת תבינו איך היה החיים בימים ההם, שלא היה תקשורת וזה, אתם לא תאמינו איך אנשים חיו. אתה שולח את הבן שלך לאיזה מקום, ספק ענק אם אי פעם תראה אותו. ואם הם תראו אותו, כבר יחזור איש עם זקן, עם ילדים כבר. פתאום אתה מגלה שיש לך נכדים שאף פעם לא ידעת, הם כבר עוד מעט מתחתנים. חיים היו שירותים. בן אדם במדבר, נודד על גמל, חום 200 מעלות על הראש, צריך עכשיו שירותים באמצע המדבר. איפה יש שירותים? איפה אין עצים, אין כלום? איפה היא? עכשיו הוא צריך. מה? זה מקום פתוח. שראו איזה חיים היה לאנשים. נורא והיום לחיות בדורות, מי שבאמת מבין כמה השם עשה איתנו חסד, איך הכל קל היום, אתה לוחץ על כפתור כביסה, מניע את המכונית, מגיע לאן שאתה רוצה, יושב במסגן, לא מרגיש שום דבר, וכמה רק מתלוננים. קח את הנשים של היום, קח את הנשים בדור של שרה, תשווה. מה ש1,000 נשים התלוננו אז, אישה אחת מתלוננת היום. 5 משרתים יש לה בבית, נהג, אחד שלוקח את הילדים, מטפלות, מנקות, רק תלונות. כמה שיותר החיים קלים, יותר תלונות. טוב, נתקדם הלאה. הכוזרי, זה היה מלך של עם של גויים. גויים היה כוזרים. אחר כך הם כולם התגיירו, הם ראו שהיהדות זה האמת, אז כולם התגיירו. יש אומרים שזה הגרוזינים. למה? למה חושבים שהגרוזינים הם הכוזרים לשעבר? בגלל שבעדה הגרוזינית לא מוצאים לא כהנים ולא לוויים. אין את זה באף עדה אחרת. כל עדה, לא משנה, אשכנזים, ספרדים, כל העולם, יש כהנים, יש לוויים. באים לעדה הזאת, אף אחד לא כהן, אף אחד לא לוי. אז זה לא מסתבר שיהיה עדה שלמה מישראל, מדינה שלמה, עם עשרות אלפי אנשים, ואחד מהם לא כהן? לכן מאוד מאוד יש סברה חזקה מאוד, אף על פי שאין הוכחה 100%, כן? אבל הסברה היא כל כך חזקה שמאוד קשה לערער עליה, שזה לא יכול להיות שהם יהודים מלידה מהתחלת הדורות, כי לא ייתכן שנעלמו אצלם כל הכהנים, זה לא, להפך, הכהנים רק מתרבים. אתה הולך לבית כנסת פרסי, חצי מהקהל כהנים. סורים, חצי כהנים. בוחרים, כולם כהנים. פתאום אתה בא לבית כנסת הגרוזיני פה, 1,000 איש בשבת, אחד לא כהן, חוץ מאיזה 2 בוחרים ופרסי. אין אחד מהם. כן? אז פעם אחד אמר לי, פעם איזה אחד ניסה לתרץ, אני לא יודע למה יש לתרץ, זה כבוד גדול להיות מצאצאי גרים, רבי עקיבא, רבי מאיר בעל הנס, היהודים הכי גדולים בהיסטוריה באו מגרים או שהיו בעצמם גרים, מה יש לתרץ? גר זה כבוד גדול, כן? אבל היום אנשים לצערנו הרב לא מבינים, אז לא נעים להם לשמוע שכביכול מישהו טוען שהם צאצאים של גרים. אז מה אחד מהם אמר לי? אומר לי, זה לא נכון מה שאתה אומר, בזמן בית שני אנחנו שלחנו את כל הכהנים לירושלים, היינו כבר חיים בגרוזיה, שלחנו את כל הכהנים לארץ, בגלל זה אין אצלנו כהנים. עמים אחרים לא שלחו, נשארו כהנים בחוץ לארץ, ולכן יש אצלם עדיין כהנים. אז כמעט הוא שכנע אותי לשתי דקות, אז נזכרתי שיש הלכה שכהן שהוא בעל מום, הוא לא יכול לשרת בבית המקדש. לא יכול להיות שבכל המדינה לא היה כהן אחד עם יד שבורה או עם בלי יד, או אני יודע מה, חסר לו איזה איבר בגוף, כן? בלי רגל או עקום או משהו, אני יודע מה, גיבן, לא יודע מה, בעל מום. אז הוא לא, או כהן שמאלי, כהן שמאלי לא יכול לשרת בבית המקדש. בזמן החפץ חיים כולם אמרו, החפץ חיים יהיה הכהן הגדול שיבוא המשיח, כי הוא הצדיק הכי גדול, הוא כהן. אבל אף אחד לא שם לב שהחפץ חיים היה שמאלי, הוא בחיים לא יכול היה להיכנס לבית המקדש. הבנתם? לכן כל פרט קטן משנה את הכל. אז לא ייתכן. חוץ מזה יש כאלה כהנים שעדיין קוראים להם כהן, אבל הם לא כהנים. למשל, האמא זנתה עם גוי לפני שהתחתנה
עם האבא, היא הייתה יהודיה רגילה, היה לה חבר גוי, פעם אחת היא הייתה איתו, והוא עשו ביניהם יחסים, ואחרי זה היא לא גילתה, והתחתנה עם איזה יהודי כהן, אני צריך לברר טוב עם מי כהן מתחתן, לא פשוט, כהן זה לא אדם רגיל, ואז התברר אחרי שהתחתנה כבר, שנתיים שלוש אחרי, היא באה מספרת לבעלה, אתה יודע, לפני שהתחתנו היה לי חבר מוסטפה, יצאתי איתו לאיזה מועדון בחיפה, והוא נתן לי קצת בירות וזה, והיום התברר שבאמת כך וכך קרה, כן? אז מה קורה? ברגע זה התברר שכל הבנים שלהם הם לא כהנים. אבל הוא כהן, נכון? הוא כן, אבל הילדים הם כולם מפסולי חתנות, אסור לו היה להתחתן איתה. אז מה עם הגבר? בעיה. אם הגבר הלך, זה עבירה עם גויה. אז זה לא פוסל אותו מלהיות כהן. אבל אם הבחורה הייתה עם גוי, היא פסולה לכהן. הבנתם? או עם גרושה, כן? אז אולי. כן, זהו, אז... טוב, אני רואה שאתם במצב רוח היום משעשע. על מה בדיוק, מנשה? על מה יש להשתעשע היום בדיוק? איבדנו את גדול הדור, אין פרנסה, כל בית שני יש חולים, מגפה משתוללת, העתיד של עם ישראל מאוד מאוד על קרעי תרנגולים, מכנים לנו עכשיו פצצה שיכולה להרוג 2 מיליון איש בדקה. מה יש בדיוק לצחוק ולהשתעשע היום? מה? אתם יכולים לתת לי סיבה אחת על מה יש היום להיות שמחים? איך הרב אדרת? כל פעם שאני שואל את הרב אדרת בשנה, שנתיים האחרונות, מה נשמע כבוד הרב? אומר לי, זיפט. ככה עונה לי, זיפט. מה? אני אומר לו, מה זיפט? אומר, הכל. מה יש משהו? מה יש? צודק, מה? תראו מה הולך. רק הרבנים יודעים כמה המצב חמור. כי הם רואים את זה מהבוקר עד הערב, רואים איך המשפחות שבורות, איך הנוער מדרדר לסמים, איך יש זנות, איך דברים נוראים קורים, איך אחים הורגים אחד את השני, איך אין שום יראת שמיים, נורא והיום. זה מתחיל מהאדם הכי קטן והכי שפל, עד לרב הכי מפורסם ששודד אנשים בשם התורה. נורא והיום המצב. אם אני אראה לכם אימייל שקיבלתי היום על אחד שמחזיקים ממנו בארץ עם ראיות נגדו, מה טוענים נגדו, אם זה נכון 10% מהאימייל הזה צריך לתלות אותו עוד היום, לא מחר. זה מישהו מאוד מפורסם, לתלות אותו צריך, לתלות אותו בכיכר העיר שהציפורים יאכלו אותו. אבל מה נעשה, משתחווים אליו אנשים, עומדים בתור לקבל ממנו ברכות. זה עולם השקר. אני לא, אם אני אגיד את זה במצלמה, בעוד שבוע אני אהיה מת, מבטיח לך את זה. קיבלת אימייל, מה זה משנה? לא, אימייל מאחד, אחד שבתוך הבית דין, הוא יודע מה הולך. הבנת מה קורה פה היום? זה המציאות. טוב, נתקדם הלאה. פני הדור כפני הכלב. פני הכלב, כלב עדיף כבר היום על אנשים, בהרבה מונחים. כלב הוא לא חוטא. מה? כלב מה חוטא? מה הכלב חוטא? בוא עטים בו, זה אוכל ברחוב, מסתובב, חטט בזבל. זהו, כלב חוטא? כלב גונב כל יום? כלב נועף? כלב עובד עבודה זרה? כלב מנצל אנשים, הורס להם את החיים? כלב גורם לאנשים לדרדר לכל מיני עבירות? לא, מה הכלב עושה? יושב בפינה, מקסימום עושה קצת רעש. הרבה יותר צדיק מהרבה מהאנשים שאני מכיר. נכון או לא? ובמה חוטא הכלב? בהמה, מה חטאה, הגמרא אומרת? מה, למה קוראים לבהמה בהמה? בהמה. מה יש בה? אין בתוכן, אין בכלום. סתם, גוש בשר. יש אנשים מוכנים למות בשביל בהמות, חיות. זכויות של חיות וזה. הם רואים ילדים יהודים בני 5 חודשים, 6 חודשים, כל דקה מכניסים 100 לתנור, שורפים אותם, מוציאים אותם גוש פחם, לא מזיז להם בכלל. הורגים איזה כלב, עושים הפגנות, משתגעים, מה הולך פה? הורגים סוס? מה, נורא והיום מה שקורה פה. מלחמים על השחיטה. 100,000 רצחו בסוריה, ואלה יש להם עכשיו ראש לעמוד ולהילחם איך שחוטים את הפרה ככה או ככה. הרי הם במילא אוכלים סטייקים במסעדות, היפי נפש האלה. מה אכפת לך עכשיו איך הרגו את הפרה? ואם יורים בה זה יותר טוב, פוצצים לה את המוח? ואם מחשמלים אותה כמו שהם הורגים, מכת 500 וולט, זה יותר טוב? מה ההבדל? אני לא מבין. הסדר, היא סבלה עוד 2 שניות, לשיטתם. כמובן שבשחיטה היא סובלת הכי פחות, זה ברור. כי השם אמר ככה לעשות, וזהו.
אבל מה עכשיו, מה כל סתם, הכל הצגות, כל הצגות. בקיצור, תשמעו טוב, הכתוב שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, ועשך לגוי גדול ואברכך ואגדלה שמך ויהיה ברכה. זאת אומרת, יש כאן כמה ברכות. הגמרא אומרת, ועשך לגוי גדול, זה שאומרים אלוקי אברהם, נכון? אומרים בתפילה אלוקי אברהם, אוקיי, זה אני אעשה אותך עם גדול, אוקיי. ואברכך, זה שאומרים אלוקי יצחק, זה יצחק היה הברכה שלו, אוקיי. והגדלה שמך, זה שאומרים אלוקי יעקב, זה גמרא במסכת פסחים עמוד קי"ז. מה שייך עכשיו שאומרים אלוקי יעקב לזה שהשם אמר לאברהם שאני אגדל את שמך? מה זה שייך זה לזה? צריכים לראות את הקשר ביניהם, כן? הגמרא לא סתם זורקת דברים, כן? אז הגמרא אומרת, רב שמשון מאסטרופולי, הוא מסביר את זה יפה, הוא אומר, כל האותיות של שלושת האבות, אברהם, יצחק ויעקב, למה לא אומרים אברהם, יצחק וישראל? הרי שמו הוחלף לישראל, מתעלמים מזה. כתוב, לא יקרא שמך יותר יעקב, שיקרא שמך ישראל, אבל לא מתייחסים, בתפילות, באף מקום לא מתייחסים לשם הזה ישראל. נכון, אנחנו נקראים עם ישראל, אבל בתפילות תמיד מוזכר יעקב. ואברהם אבינו, בהתחלה קראו לו אברהם. אברהם, ארבע אותיות. השם שינה לו את שמו לאברהם. גם שרי הייתה שרי, לקחו את היוד שלה, שברו אותה לשתיים, נתנו ה' אחד לה, זה נהיה שרה, וה' אחד לאברהם, כאילו הנשמה אחת שהקדוש ברוך הוא עשה מהם שניים, כן? אז עכשיו נהיה אברהם ושרה. טוב, נו, אז עכשיו מה? מספר האותיות של האבות, אברהם זה חמש אותיות, יצחק ארבע אותיות, יעקב ארבע אותיות, בסך הכל 13 אותיות. רחל, רבקה, שרה ולאה, גם כן 13 אותיות. ביחד 26, שם השם. שם השם. יוד כ, וו כ, יוד, ה', וו ונ', אוקיי. אם היו אומרים ישראל, היה נהיה 27. הכל היה משתבש. ואכן ממשיכים עם השם הזה יעקב, זה הסוד. הגמרא אומרת, מי שקורא לאברהם אברהם, עובר מהתורה, עושה איסור. כי הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא יקרא שמך יותר אברהם, אלא אברהם. אז אם עכשיו אחד קורא לחבר שלו, אברהם, תביא את הזה, תביא את ההוא, תלך לשם, אברהם. עדיף כבר שיקרא לו אבי מאשר אברהם. אבי הוא סתם, זה כמו שהוא קורא לו בקבוק. קורא לו, אני יודע מה, כמו בארץ, מוצי, תומי, כל מיני שמות ממציאים לילדים, כן? שחר. שחר, השחר הפציע, הילד השחר, כן? איך אחד בא לרב קניאבסקי, מה שמך? שירה. מה זה שירה? אומרת, שירת הים, אז ישיר משה, כן? אז חיים קניאבסקי אמר, ואם היה בתורה גם כתוב כבש, אז מה יקראו לך כבש? כתוב הרבה דברים בתורה, מה? כתוב עץ, כתוב נעל, אז מה יקרא לבן שלו נעל בגלל שכתוב בתורה? שאלה אם זה שם או לא, זה לא שם של בן אדם, ככה הרב קניאבסקי, זה שם הכי נפוץ דרך אגב היום, שירה. כמעט כל הדתיים יש להם לפחות שירה אחת. דרך אגב, אתם יודעים, מרים, היא שרה עם הבנות, היה מסיבה לגברים, מסיבה לנשים. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם, נכון? ויאמרו לאמור, השירה להשם כי גאו גאה, סוס ורוחבו רמה וים. ככה זה מתחיל. מרים שרה שיר אחר לגמרי, אבל יש פסוק אחד שהיא לקחה מהשיר של אחיה משה. פסוק אחד רק. כל השאר היא חיברה שיר אחר. כן? מה איזה פסוק? גם אמרה השירה להשם כי גאו גאה סוס ורוחבו רמה וים. צריכים להבין, אין מקרים סתם. זה למה מרים הנביאה, מכל השירה היפהפייה של משה רבנו, שזה הכל ברוח הקודש, רק פסוק אחד השתמשה. למה לא כל השאר? אז מסבירים המפרשים, מרים אמרה, תראה, הגברים יש להם סיבה לשיר. השתחררנו ממצרים, הקדוש ברוך הוא אמר שאני עומד לתת לנו את התורה אוטוטו. יצאנו למדבר, אנחנו עומדים לקבל את התורה. בשביל מי התורה? בשביל הגברים.
גברים מחויבים בתלמוד תורה, אבל אישה פטורה מתלמוד תורה, ויש דברים בתורה שאסור לה ללמוד, כגון גמרא, תלמוד, פלפולים, אסור לנשים להתמכרו לזה, הבית נהרס. לא יכולה לטפל יותר בבעלה, בילדים. אז מרים הייתה בדיכאון. אנחנו אנשים, איזה חיים יש לנו? מילא, חוץ מכל הבישולים וכל הדברים, אנחנו רוצים גם שיהיה לנו תורה. מה זה תורת השם? זה מתנה ענקית. לא כמו היום עושים תורה שפותחים ספר. כל בן אדם שני, עם הארץ גמור. כן? אבל היא רצתה ללמוד תורה. אבל היא הבינה כבר שזה נביאה, כן? אבל שהיא ראתה שכתוב בפסוק, סוס ורוחבו רמה וים. אז היא אמרה ככה, קל וחומר. מה הסוס חטא? מילא, החייל המצרי רדף אחרי בני ישראל על הסוס. אז אם החייל נפל וטבע, מבינים, אבל למה הסוס צריך לטבוע למות? מה השם הסוס? למה קוראים לו סוס? אתם יודעים? סס לקרב. סס לקרב. סס לקרב, הוא נהנה ללכת למלחמה הסוס. חיה שנהנית להיכנס באש. קומנדו. לכן קוראים לו סוס. כי הוא סס, מאוד שמח שלוקחים אותו לקרב. אז עכשיו, בסדר, עדיין שמח, אבל זה לא אומר שהוא שמח להרוג את עם ישראל. הוא שמח ללכת לקרב. שיהיה נגד הערבים, הוא גם ישמח. אין לו משהו אישי נגדנו. נכון? אז למה הוא צריך למות? כיוון שהוא סייע בגופו להזיק לבנים של הקדוש ברוך הוא, אין לו כבר קיום יותר. אמרנו, אתה מעלת בתפקידך בבריאה. אפילו שזה לא אשמתך. עצם ששימשת כבסיס לרוצח שרץ אחרי הבנים שלי להרוג אותם, לך לעזאזל אתה והם ביחד. ככה זה. אז כשהיא ראתה את זה, אז היא אמרה ככה, תראה, הסוס שרק סייע לחייל, גמר יחד עם החייל באותו חור. אישה שמסייעת לבעלה ללמוד תורה, שזה על הצד החיובי, שזה על אחת כמה וכמה, אשתו כגופו, כן? שולחת אותו, מבשלת לו, מחבסת לו, מהירה אותו בבוקר לתפילה, ללימוד, מדרבנת אותו ברגעים של משבר, מפרנסת את הבית כדי שיוכל ללמוד וכולי, מטפלת בילדים, לא להטריד אותו. ממילא היא נהיית חלק מכל התורה שלו, אז מה יש לדאוג? כל מה שהוא ילמד, הכל היא מקבלת שכר. אז באיזה פסוק היא השתמשה? סוס ורוחבו רמה וים, כי זה מה ששימח אותה. רק הפסוק הזה, כי מזה היא התנחמה, שגם אנשים יהיה להם חלק בתורה. וזה השתמשה בפסוק הזה. טוב, לפני שנסיים, שמעו טוב. יש לנו פה סיפור, אנחנו כבר 3,300 שנה סובלים מהערבים. לא רק מה שהתחיל האסלאם כמו שחלק חושבים. האסלאם הוא פחות מ-1400 שנה. 2,000 שנה לפני האסלאם כבר סבלנו מהערבים. תמיד ההיסטוריה הייתה ככה. נכון שהאסלאם רק החמיר את הבעיה שבעתיים, כן? אבל גם לפני זה הערבים, תראו מה כתוב עליהם בתורה. שימו לב כמה דברים וממש נסיים. כמה דקות. כתוב שאגר הייתה שפחה של שרה. אבל לפני שנהייתה שפחה, היא הייתה בת של פרעה, נסיכה שגדלה בארמון במצרים. כשאברהם בא עם שרה למצרים, הוא אמר לה, תגידי שאת אחותי. אמרינה, אחותי את. למה? אם תגידי שאת אשתי, יארגו אותי בשבילך. למה? לא ייקחו אותך בתור אישה נשואה. קודם כל יארגו אותי, אחר כך ייקחו אותך. כי אפילו השפלים של מצרים לא מעיזים לגעת באישה נשואה. שומעים? הרוצחים אומרים להם, יש את איש? נגנוב אותה, אין, כזו יפהפייה, המלך חייב לקבל אותה, כן? אבל אנחנו לא נגנוב אותה בחיי בעלה. קודם כל נשים לו רע על בתי, נהרוג אותו, ואז ניקח אותה. הוא ידע, אברהם מבין מה הולך להיות פה. אמר, כי אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני. אז אמר לה, אמרינה אחותי את. אז אני אשאל אתכם שאלה, איך הוא פתר בדיוק את הבעיה? עכשיו שהוא בא ואומר שהיא אחותי, אז ייקחו אותה. אז לא יהרגו אותו, מה? אז אני לא מבין, מה עדיף לבעל? עדיף לבעל להישאר חי ולראות איך גוי, מלך, אכזר, רוצח, לוקח את אשתו ושוכב איתה מול עיניו, שהוא יודע, עכשיו אשתו נכנסה לבית של המלך הארור הזה, הגוי, ועכשיו אשתו
היא עכשיו עם הגוי הזה בחדר, יום יום, שעה שעה, הוא עדיף כבר למות מאשר לראות כזה דבר. אברהם אהב את שרה, זה לא כמו הניסויים הרקובים של היום, שאומר מצידי שיקח אותה יחד איתו לגיהנום, כן? זה כבר עולם אחר, כן? אז אברהם הוא היה סובל מזה מאוד, שהיא ידע ששרה נמצאת בבית פרעה. אז מה הוא, איך הוא פתר את הבעיה? עדיף למות מאשר לראות גוי לוקח את אשתך אליו הביתה, לא? נכון או לא? מה, איך הוא פתר פה את הבעיה? רק מה, הקדוש ברוך הוא כבר הציל אותו פעם אחת בכבשן האש, הציל אותו שוב. התחילו לבוא נגעים על פרעה, מכות, כל מיני דברים קורים לו. הוא רואה שיש השגחה ניסית פה. בסוף אומרים לו, מה זה, האישה הזאת יש את איש. כמו הסיפור עם יצחק ואבימלך, אותו דבר, חוזר על עצמו, זה רק הגרסה המקורית. יצחק זה אחרי זה, כן? בסופו של דבר, נתנו לו חזרה את שרה ונתנו לו גם מתנות. טיבו לו, כתוב לאברהם, הטיב בעבורה, זכות שרה הוא קיבל. רואים מכאן שהזכות של האישה מטיבה לבעלה, פרנסה, הכל. אז מה רואים פה עכשיו? יש לשרה שפחה. איך הנסיכה של מצרים הסכימה לשטוף כלים בבית של שרה? תאר לך עכשיו, הבת של אובמה רוצה לבוא לאיזה אחד תלמיד ישיבה, לשטוף כלים ולעשות כביסה שם ולחתל את התינוקות שם בבית מדרש. הבת של אובמה, או של קלינטון, זאת, קנתה בית ב-15 מיליון דולר עכשיו. כן? אז מה, אז היא מוכנה עכשיו לבוא ולחתל תינוקות בישיבה, בתלמוד תורה? מה יוצא פה עכשיו? אלא מה? פרעה אמר לה, שמי טוב, עדיף שתהיי משרתת בבית של המשפחה הזאת, שכל כך הרבה ניסים גלויים קוראים להם, מאשר תהיי נסיכה אצלנו פה במדינה הארורה הזאת. אבא של הפרעה אמר לה את זה. אז היא באה ונהייתה שפחה של שרה. בהתחלה היא חיבדה אותה, סי סניורה, סי סניורה, אוקיי. אבל אחר כך, פתאום עכשיו שרה רואה שהיא לא יכולה להיכנס להיריון. לא נכנסת להיריון. אז היא באה לאברהם, אומרת, תיקח את השפחה שלי, אולי אני אבנה על ידה. אני אעשה, אני לא יכולה להביא. מלאכותי, יהיה לנו ילד חורג. כן. אז אברהם לוקח אותו, בסדר? היא נכנסת להיריון. צ'יק צ'ק. צ'יק צ'ק, ממש. אז מה קרה? מהרגע שנכנסה להיריון, היא התחילה לזלזל בשרה. אומרת לכל החברות של שרה, תראו, הגבירה שלי, שנים נשואה לאברהם, בגללה לא היה לו ילדים. הוא צדיק. בגללה מתעכב לו הילדים, לא היה לו ילדים. אני רק התחתנתי את השבוע, אני בהיריון כבר. השרה כאב לה מאוד. אז היא שמה עין הרע עליה. צור, למשל, אדם, אישה שנכנסה להיריון והיא עכשיו הולכת לבית של מקום שהזוג אין להם ילדים. זה שיא הטיפשות לדבר על ילדים שם. בכלל, ודאי ובוודאי לא להגיד אני בהיריון. מה את באה לזרות מלח על הפצעים? אלה כבר סובלים שנים, אין להם ילדים, רופאים, השתלות, עניינים, מעבדות, לא מצליח להם. מה אתה בא? או שאפילו אדם פיקח, נגיד שיש לו הרבה ילדים, הוא לא בא לבית של כאלה אנשים. למה? ודאי הם יתנו עין הרע בילדים שלו, לא מרוע. מכורח הנסיבות שהם קנים, הם רוצים גם שיהיה להם ילד. אדם ייתן 100 מיליון דולר, 99 מיליון מתוכם הוא ייתן בשביל ילד אחד. אנשים קונים תינוקות בברזיל. לא רוצה להגיד לכם איך הם נראים התינוקות האלה. העיקר שיהיה להם ילד. כן? תראו, בקום המדינה, אשכנזים היו מאוד מאוד גזענים נגד הספרדים. היום זה אפילו לא אחוז ממה שזה היה לפני 70 שנה. ועדיין, אלה שלא היה להם ילדים, הסכימו לקחת ילדים תימנים, למרות שהם תיעבו את התימנים. הם ראו את התימנים, שחורים, באו לבושים כמו ערבים, והם באו מאוסטריה עם הפפיון, עם המקטרת, הם ה-I Society של תל אביב, ואין להם ילדים. גנבו לתימנים ילדים, מי שקצת יודע את ההיסטוריה של המדינה. איך אשכנזי גזען שלפני 70 שנה ששונא ספרדים, לוקח את הספרדי, הכי ספרדי, הכי שחום. התימנים של אז היו נראים כמו האתיופים של היום. איך הוא מסכים שיהיה לו כזה ילד? שאין לך ילד, אתה מסכים הכל. הכל. תראו את היהודים האמריקאים, אין להם ילדים, אז הם לוקחים כמה כלבים וחתולים. אחד אפילו עשה לכלב שלו בר מצווה. קנה לו תפילין ב-2,000 דולר. עבודת יד. תסתכלו ביוטיוב, תכניסו בר מצווה פור איז דוג. מה אתם צוחקים? צריך לעשות על זה יום השואה, שיש כאלה יהודים פלגמטיים.
שילם 10,000 דולר למסיבה במועדון במנהטן. אנשים לא יכולים לעשות בר מצווה לילדים שלהם, והפלגמט הזה עשה, הביא צלמים, הביא איזה רב רפורמי, גם כן איזה דפקט, גם כן עשו שם מסיבה, חילול השם שאין דוגמתו, ו-70 מיליון גויים יושבים וצוחקים בבית. עם הספר, עם הנעל, לא עם הספר, כן? בכל אופן, אז עכשיו אגר מתחילה לזלזל בשרה, שרה עושה לעין הרע, היא מפילה את התינוק, נפל לה התינוק, היא מיואשת, הקלף שלה שזה היה הילד, היא איבדה אותו מדיכאון, היא בורחת למדבר, היא בורחת למדבר, השם שולח לה מלאכים, כמה? חמישה מלאכים. מראה אומרת, פעם אחת הבת של המלך נכנס, המלך היה עושה גזרות על ישראל, הקדוש ברוך הוא נתן לו מכה, הכניס דיבוק בבת שלו, איזה שד נכנס בבת של המלך, השמדי, השמי, לא יודע איך קראו לו, השמדי, השמדי. אז אמרו, מי ילך עכשיו להציל את עם ישראל? אמרו, רבי שמעון בר יוחאי, הוא מלומד בניסים, שילך. אז הוא הלך, אז בסוף רבי שמעון בר יוחאי אמר, תראה, אגר, שפחה של אברהם אבינו, השם שלח לה חמישה מלאכים, ולי, שמסר את חייו לתורה, כתב את הזוהר, 13 שנה במערה, כל הגוף שלו סדקים ויובש, אכל חרובים ושתה מים, הרומאים חיפשו אותו לקרות לו את הראש, אם הבן שלו עזב את אשתו ברח, התחבא במירון, 13 שנה הוא חי, בכל שנייה ייכנסו פה במערה וישחטו אותי פה, 13 שנה, כל החיים שלו למד עם מלאך, תורה בזה והכל, כל הקדושה שלו, בא לו שד, לעזור לו. וזאת, הערבייה, שפחה במצרים, באו לה חמישה מלאכים. חמישה מלאכים באו לה. תראו מה זה זכות של אברהם אבינו, שאפילו השפחה שלו התקדשה כבר בזכות זה שחיה אצלו בבית, עד כדי כך. אז עכשיו, תראו מה קורה פה. בא לה המלאכים, המלאך הראשון בא אומר לה, מאין את באה ולאן את הולכת? היא לא ענתה לאן היא הולכת, היא עצמה לא ידעה. היא אומרת, אני באה מבית אברהם, מבית שרה. שרה, כן. נו, אז עכשיו, המלאך אומר לה ככה, תראו. אומר לה, אי מזה בת, ענתה אגר, מפני שרה גבירתי אנוכי בורחת. אתה, כאשר לא רק אברהם קרא לה שפחה, אברהם היה קורא לה שפחתי, כן? אבל היא הרגישה, נו, אני בהיריון, עכשיו היא איבדת את תינוק, אז היא חזרה למצבה הקודם, כן? היא כבר לא יכולה לזלזל בשרה. אז המלאך אמר לה, אגר שפחת שרי. מלאך בשם השם, קורא לה שפחה. זאת אומרת, היא חשבה, אחרי שיכול התחתנה עם אברהם, הביאה ילד, או כמעט הביאה ילד, שהשם אוהב אותה יותר משרה. אז איך היא תהיה שפחה של שרה? היא נהייתה הגבירה החשובה, כן? כמו אדם, כמו בארץ, יש איזה מטומטם אחד, בדרך, ליד הבורסה שם, שמו שלט ענק. זרוק את אשתך, תחליף אותה ברוסיה בת 20. שמו שלט ענק על הקיר. זרוק את אשתך, תחליף אותה ברוסיה בת 20. ונותנים שם איזה מספר טלפון. מדינה של טיפשים כזו, לא יודע איך בכלל יהודי יכול לדרדר כזה שפל. תאמינו לי שבאף ערבי לא היה כותב כזה דבר. ערבי, אף ערבי, כל האכזריות שבו חמאסניק מחבל, לא היה שם כזה שלט באף מקום. אפילו בעילום שם, מהבושה. תראו לאן הדרדרנו. אז עכשיו היא חשבה, אדוני הזקן, אשתו לא מביאה לו ילד, לקח אותי, אני צעירה, אני הבאתי לו כביכול ילד, אז אני נהיית הגבירה, והיא עכשיו פחות ממני. מיד הנחיתו אותה חזרה למקום שלה, המלאך אומר לה, הגר שפחת שרי. אוקיי. חמישה מלאכים, כל מלאך עושה שליחות אחרת, כיוון שאין מלאך עושה שני שליחויות. אומר לה, המלאך השני אומר לה, שובי אל שרה גבירתך, אין ספק, את השפחה, לא לטעות, כן? והתעני תחת ידיה, חייבת להתענות, זה חלק מהתוכנית של השם.
התעני תחת ידיה. טוב לך עינויי שרה ממעדני מלך מצרים. אם תכננת לברוח לאבא שלך לארמון, תאמיני לי, לטובתך תשארי משרתת, עדיף לך. נו. המלאך השלישי אומר לה, הנה גדול ורב יהיה זרעך עד כי לא יספר מרוב. אל תדאגי, יהיה ממך הרבה ילדים. המלאך הרביעי אומר לה, מיד משובך אל אברהם, הנך הרע ויולדת בן. מיד איך שתגיע, תתאברי שוב, אל תדאגי. מה שנפל, נפל, תתאברי מחדש. והמלאך החמישי אומר לה, לא, והמלאך הרביעי עדיין ממשיך ואומר, אומר לה, וקראת שמו ישמעאל, יולד לך בן, קראי לו ישמעאל. מדוע נקרא שמו ישמעאל? כי שמע השם אל עונייך, זה סיבה אחת, שם ראה את מצבך ונתן לך ילד, ועוד שעתיד הקדוש ברוך הוא לשמוע לכל שבועת עם ישראל, שיצריכו מרוב עוני וסבל, מה שהם יענו אותנו הערבים, שאנחנו מתקרבים עכשיו לימים האלה, שעתידים בני ישמעאל לעשות, מרוב שהם יענו אותנו הערבים, שישלטו לפני ביאת משיח, היהודים יצריכו לקדוש ברוך הוא, תציל אותנו מהם, כלומר לא יבטחו יותר בצבא, ובשוטרים, ובראש ממשלה, ובאובמה, ובכל הטיפשים האחרים למיניהם. אלא כולם יבינו, אם לא נצעק להשם, אנחנו בטוח מתים. בואו ננסה, נצעק להשם. נצעקו, כמו עם המן, במגילה. כולם יצאו לרחובות, בחרו, צמו, צעקו. כמו עם יונה בנינווה, כל הגויים צעקו להשם. ככה גם יהיה. כולם ירדו על הפר, על הברכיים. יוסי שריד, שולי אלוני, אברהם בורג, דיין, וכל הרשעים האחרים, ימח שמם וזכרם, הם כולם ירדו על ארבע ויצעקו. למה? עדיף לצעוק מאשר למות על בטוח, כן? אולי יצא מזה משהו. ואז מה? כל אלה ששנו את התורה, כל אלה שנלחמו בתורה ובדת, יצעקו להשם. והמלאך החמישי אומר לה, אומר לה ככה, ישמעאל יהיה פרא אדם. זה פסוק בתורה, פרא אדם. אתם יודעים מה זה פרא אדם? זה פרצוף של בן אדם, תכונות של חיה. ידו בכל ויד כל בו. הערבים, אם לא הבנתם, מעולם לא תרמו כלום לעולם. חוץ ממוזיקה יפה, קצת אומנות וסרטים, זהו. דברים של, שאין בהם ערך. אבל דברים, למשל, אין אף, כמעט אף אחד מהם לא זכה בשום פרס נובל. הם לא ממציאים כלום, שום דבר. אפילו ביד ושם יש אנדרטה, 20,000 חסידי אומות העולם שהצילו יהודים בשואה. אחד מהם לא ערבי, כולם נוצרים. 20,000, אחד מהם לא ערבי, תסתכלו ביד ושם, אנדרטה, 20,000 חסידי אומות עולם, אחד מהם לא ערבי. שמעתי לפני שבוע, שסוף סוף מצאו ערבי אחד שהציל יהודים בשואה. אחד. לפני שבוע התגלה התגלית, אחרי חקירות, כל הזמן חוקרים, מראיינים, אנשים, סבתא שלך, זה, בסוף מצאו איזה אחד. אני מבטיח לכם שהוא לא ערבי, לא יודע מי זה. בסוף תראו שזה איזה יוגוסלבי מוסלמי, או איזה ארמני, יש הרבה מוסלמים שהם לא ערבים, או איזה פרסי, שהם גם כן לא ישמעאל. לא תמצא מישמעאל אחד כזה. והזוהר גם אומר, מישמעאל לא התגיירו. מעשיו התגיירו הרבה. מישמעאל לא התגיירו. יגדל במדבר וילסתם את הבריות. שודד דרכים. הם התפרנסו משני דרכים. רשי כותב. יש להם חביות של נפט. רשי. חביות פרימיטיביים על גמל. בהם חבית של נפט. ככה, הרי מה כתוב ביוסף? שהערבים קנו אותו, הוציאו אותו מהבור, לקחו אותו למצרים. אז מה כתוב שם? שבדרך כלל הם לוקחים איתם נפט. ככה כתוב, זה היה לפני 3,400 שנה. כבר אז היה להם נפט. אבל השם עשה איתו חסד, הפעם הביאו פסמים, שלא יסבול הצדיק כל הדרך למצרים, כן? מכאן רואים שכבר הביזנס שלהם היה נפט מאז, כן? ומה אנחנו רואים? שהם שודדי דרכים. כמו שיש שם פיראטים בלב ים, פתאום מתקיפים אותך, אין לך לאן לברוח. עולים עם נשק על הסירות, שודדים הכל. ככה הם היו עושים במדבריות. אתה בא עכשיו 7-8 בערב, נהיה חושך, באים אליך עם סכינים וזה, עם סוסים, שוחטים אותך. בדרך כלל גם זה נגמר במוות.
או שהם רואים שאין לך איך לרדוף אחריהם, לוקחים לך הכל ובורחים. לך עכשיו תמצא אותם. אין משטרה לתת קלסטרון, זה... אין עם מי לדבר. ככה הם היו חיים. כן? על כל... על פני כל אחיו ישכון, יהיו בכל העולם מפוזרים. כן? אמרה הגר, אתה השם אל רואי, ראית את העוני שלי, ככה היא קרה למקום הזה, רואה בעלבונם של עלובים. אמרה, עד היום חשבתי שאני רואה מלאכים בזכות אברהם בבית שלו. עכשיו התברר לי שגם בזכות שלי בא לי מלאכים. הרגישה חשובה. שבה הגר לבית אברהם, כן? נולד ישמעאל, בלי שאברהם ידע שמלאכים דיברו איתה, הוא קרא לילד ישמעאל. רואים שמשמיים כיוונו אותו לזה. ככה הסיפור. עכשיו תשמעו דבר מהמם, ממש מהמם, היה שווה לכם לעבור רק בשביל זה. הגמרא אומרת, מעשה אבות סימן לבנים. תראה, הרבה פעמים אתה רואה בילדים תכונות של ההורים. אפילו ההורים דתיים, הילד נהיה חילוני, לא עלינו. אבל אם תבדוק טוב טוב את הילד, תראה, יש בו תכונות יסוד של ההורים שלו. ההורים שלו מכניסי אורחים, אוהבים לעזור למסכנים, הוא ירש את זה. הוא סך הכל, היצר הרע אוכל אותו, תאוות, נשים, ים, כדורגל, שטויות, דברים שמושכים אותו, אבל ביסוד שלו, יש לו ערכים שהוא ירש מההורים שלו, זה כמו תכונות גניות. איזה תכונה טובה יש לערבים? הם מכניסי אורחים ממדרגה ראשונה. ממי הם ירשו את זה? מאברהם אבינו. אתה בא אצל ערבי, לפני שהוא שוחט אותך ותוקע לך 70 סכינים בגב, הוא שוחט לך כבס, מביא לך קפה, עושה לך לבנה, שמן זית, תפדל, יא תפדל, זה תפדל, מתפדל, מתפדל, שלושה ימים, אתה מסתובב, שולח לך חץ, גורם, הורג אותך, שודד לך את הכל. למה? קודם כל, הרוח זה אין, יערק ולא יעבור אצלם. אתה הורח אצלם, אפילו שכל הרוצים שדודו, לחנוק אותך, אף אחד לא יגע בך, למה אתה הורח עכשיו? תלך 100 מטר, תראה מה יקרה לך. אבל עכשיו אתה הורח. באיזה תכונה רעה יש להם, חוץ מהרצח? כפיות טובה. הם האנשים הכי כפויי טובה בעולם. מכל הגויים, הם העם הכי כפוי טובה. למה? תראו בארץ, דוגמה, אגר היא משרתת של שרה, והיא צוחקת עליה. זלזלת בה. אברהם טפל בה והיא מזלזלת בה. כפיות טובה. אתה משרת, אתה צריך לכבד את האדון שלך. אתה לא מזלזל בו, עושה ממנו, מספר לחברות שלה, מספרת שהיא יותר חשובה בגלל שהיא נכנסה להיריון וקלה בעיניה. שם ממנה צחוק. אתה יכול להעסיק ערבי 10 שנים, לעזור לו ברישיון עבודה, למצוא לו איזה מקום לגור, לתת לו משכורת מכובדת, לעזור לו בחול, להחביא אותו אפילו בשעות של עוצר, לתת לו חופשי לקופה, לפתוח את החנות, לסגור אותה, הכל. מה קורה בסוף? אתה מסתובב יום אחד ומכניס לך סכין בלב. איך ייתכן כזה דבר? מילא אתה שונא יהודים, אתה מוסלמי משוגע, שיגרו אותך במסגד, בסדר. לך תהרוג יהודי זר, למה את זה שהכיל אותך מהיד שלו 10 שנים אתה הורג הראשון? הראשון. מה שמעניין שהם הורגים גם מוסלמים אחרים. נכון, אבל מה הנקודה פה? אני, הדוד שלי, יש לו פיצריה באפולה. פיצריה מאוד מפורסמת. פעם היה שם איזה פועל אחד, אם אני זוכר נכון את הסיפור, אני הייתי נער שסיפרו לי אותו לפני יותר מ-20 שנה. אז היה שם איזה אחד ערבי עובד שם, עבד, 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 עבד שנים, כבר חשבתי שהוא בן דוד שלי, הערבי הזה. כי כבר הייתי בכל הבני דודים, והוא כבר מכבדים אותו, כאילו הוא כבר אחד מהמשפחה. בא, נכנס לבית, לא מאכילים אותו, שף, שף, תאכל, וזה, הוא פותח את הקופה, מוציא כסף, הולך, קונה בחנות, אוכל כמה שרוצה, לוקח הביתה, מה זה כבר בן בית? יום אחד אמרו לי, ניסה להרוג את הדוד שלי. אין, אתה לא יכול לפתוח בו, זה לא יאומן כי יסופר כזה דבר. ויש כאן עוד דבר, תראו דבר מדהים, שימו לב איך ההיסטוריה, לא, הכל זה כאן יד מכוונת. מעולם לא תמצא בכל ארצות ערב שיהודיה
היא משרתת בבית של איזה ערבי עשיר. כל הבתים של היהודים בכל ארצות ערב הייתה משרתת ערבייה. באף מקום, אפילו יהודיה הכי ענייה, לא עבדה משרתת בבית של ערבי. מאות אלפים. אפילו היום, בכל בית, יש לך, כל פועל שלך, כל הפועלים ערבים, כל הבניין, לזבל, ניקיונות, בחנויות, נהגים, הכל ערבים. יהודי לא עובד אצל ערבי. אין כזה דבר. זה פלא פלאים. שאפילו ערבי שלם כפול מיהודי, לא תמצא יהודי עובד אצל ערבי. זה פלא פלאים. זה רואים שיד מכוונת מונעת את זה. זה רק הפוך. למה? הגר משרתת של שרה ולא שרה של הגר. ככה השם רוצה. הבנתם? דבר מדהים. תחשוב, תחשוב, אנחנו עורכים במדינה שלהם. אתה חי עכשיו בסוריה. תראו אצל הסורים פה, חדמה. כל אחד יש לו חדמה או 17 חדמה. אתה שמעת פעם שמישהו אומר את המילה חדמה, זה שפחה, זה משרתת. שמעת שאיזה סורי יהודי אומר חדמה ויש לאיזה מישהו מחשבה שמדובר פה על יהודיה? לא צריך לשאול, מדובר ודאי על גויה. אין פה בכלל שאלה בכלל, כן? מה, אין יהודיות עניות שעובדות במשק בית? בטח שיש, אצל יהודים. אלפים. מפרנסות את הילדים, שוטפות מדרגות, שוטפות בתים, מנקות בזבל, הכל. יהודי אצל יהודים, כן. אצל ערבים אין כזה דבר, פלא פלאים. תראה מה זה, איך הכל עובד. מכניסי אורחים הערבים, כן. במדרגה ראשונה, ממי? מאברהם אבינו. כפויי טובה, בטח. אגר, הייתה כפויה טובה, הם יצאו כמו האמא שלהם. העולם ממשיך ככה. הם משרתים של היהודים, היא שירתה את שרה, ככה המלאך אמר לה. תשובי לבית גבירתך שרה ותתעני תחת ידיה. מה החלק העצוב בכל הסיפור? שבגלל שהם התענו תחת שרה, עד היום אנחנו סובלים מהם, ככה הרמב"ן כותב. אין דבר בחינם. נכון, השם אמר, הם יהיו המשרתים שלנו, אנחנו נשלוט בהם, אנחנו נהיה מיעוט במדינות שלהם, תמיד נהיה הכי עשירים. תסתכלו, סוריה, כולם עשירים. מצרים, כולם היו עשירים. פרס, עד שבאו האלה המשוגעים מחומני וחבריו. היהודים הפרסים הם מיליארדרים כולם. אתם יודעים... שלפני השח היו מוסלמים גם כן שלטו באיראן. מי הביא אותו לאיראן, אתם יודעים? אני עשיתי שיעור בבית שלהם, פה בגרייטנק, משפחת אריה. האבא של המשפחה, האבא, השח היה בצרפת, והיה מהפכה באיראן. מדובר על האבא של השח הזה, זה השח הזה שמת לפני כמה שנים, אני חושב שמדובר על אבא שלו, לא עליו עצמו, אולי עליו, אני לא יודע. שח הפרסי. אז הוא היה בגלות. יום אחד הוא נפגש האבא של משפחת אריה, פה משפחה, הם דתיים, חרדים, בגרייטנק הם גרים. נפגש עם השח באירופה, אמר לו, הנה צ'ק פתוח. רשם לו, חתם, נתן לו צ'ק פתוח. אמר לו, תיקח, הוא היה מאוד עשיר, קח כמה שאתה צריך כדי לחזור ולהשתלט מחדש על איראן. נתן לו צ'ק פתוח. תחזור, קח כמה שאתה צריך. תראו מה זה. ומזכיר לי, יש לי חבר, קוראים לו יוסי פיאמנטה. שמעתם עליו? גיטריסט אחד הכי טובים בעולם. פיאמנטה. איך לא שמעתם עליו? עשו עליו כתבות במגזינים של גיטריסטים הכי טובים. הציעו לו הון כדי שיחלל שבת, שינגן בתזמורות, בלהקות. צדיק גמור הבן אדם, זה אוהב השם, יהודי פשוט, נחמד. אז הוא, יש לו גיטרה מלפני 40 שנה, עבודת יד, אין כאלה גיטרות יותר בעולם. זה משהו ששווה הון. היום הכל עושים מסחרי, פס יצור, צ'ק, מכונות, זה, אמנם אנשים עובדים עם זה, אבל זה הכל מכונות היום. זה גיטרה שמהרגע שזה היה בול עץ, מהכל עשו לעבודת יד. היא כולה מלאה חורים. כולה מרוסקת, שבורה, מקולפת. אם אתה לא מבין, מי רוצה כזו גיטרה? יום אחד הוא ניגן בחבד בשירות רוב. ואז היה תקופה שבוב דילן, שהוא המוסיקאי הכי גדול אולי בתולדות ארצות הברית, הוא אספן גיטרות. ואז הוא בדיוק גילה שהוא יהודי, קראו לו צימרמן. בוב דילן זה סתם שם מסחרי, צימרמן.
יהודי. אז הוא גילה את היהדות, התחיל להתקרב ליהדות, שם כיפה, בא לכותל. אז הביאו אותו, ניצלו את זה החבדניקים, הביאו אותו לשירותרום. ואז הוא ראה את גיפיאמנט המנגן, א', הוא התפעל מהניגון שלו, כי הוא מנגן ברמה עולמית. ישר איך שנגמרה ההופעה, הוא בא אליו עם צ'ק פתוח, מיליארדר דילן, שם מאות מיליונים. נתן לו את הצ'ק, אמר, תרשום איזה סכום שאתה רוצה, אני רוצה ללכת עם הגיטרה שלך הביתה. ככה סיפר לי את זה אישית, פיאמנטה. אמר, ענה לו, תראו את הענבה שלו, I'm sorry, the guitar is not for sale. שמעתי את הסיפור הזה שהוא סיפור, היה אצלי בבית בשבת, סיפר לי את הסיפור הזה, הלב שלי נשרף. אמרתי לו, טיפש, תראה כמה קשיי פרנסה יש לך, עומר, אין הופעות, אין זה, ככה, תשעה באב, עד שסוף סוף יכולת לצאת ממעגל ההישרדות. אומר לי, ומה הייתי עושה? כל החיים שלי זה הגיטרה, אתה לא מבין, מי שזה העבודה שלו, החיים שלו, זיוף הכי קטן, זה מוציא לו את כל החשק של המוזיקה. אמרתי, לא היית רושם 200 אלף דולר, זה אפילו לא היה יודע שזה יצא לו מהחשבון, גם ככה הוא היה עמוק בסמים. הוא יודע מה יש לו, מה אין לו. מרוויח מיליארדים, תקח, תנצל את ההזדמנות, תקנה גיטרה, 95% אותו דבר. מי ירגיש? מציאות, הזכרתי אז עכשיו, בא אריה, אמר לשח, קח צ'ק פתוח. באמת, הוא לקח את הצ'ק, חזר לאיראן, השתלט על העניינים. אחרי כמה שנים, הוא אמר לו, לחבר הזה שלו אריה, יהיו חברים טובים, אמר לו, לך תקנה, נתן לו שם של חלקות של אדמות, לך תקנה שם את כל האדמות. היה סתם חורשות, אדמות, עצים. מכאן עד לכאן, עכשיו זה גרושים, $1,000 לחלקה, לך תקנה הכל. אמר לו, למה? אומר לו, אני עוד מעט הולך לאשר תוכנית, שיעשו שם כבישים, מדרכות, אורות, תשתיות, זה יהיה שווה מיליונים, תתאשר, תהיה מיליארדר. והיה כבר עשיר, אבל לא בקנה מידה כזה. הוא הלך מהר, קנה את כל האדמות, גמל לו המלך, תוזיר לו שבעתיים, לא היה כפוי טובה. אבל הוא לא ערבי, הוא פרסי, הוא לא מישמעאל. הזכרת לי עכשיו על בדיחה, אני רוצה לבדיחה על פרסי גוי. אתם יודעים מה הנס הכי גדול שהיה במגילת אסתר? מה הנס הכי גדול? שפרסי עשה סעודה, ועוד לא סעודה, 180 יום. כולם אוכלים על חשבונו. טוב, זה פרסי גוי. טוב, נסיים. הבנתו את הנקודה, מעשה אבות, סימן לבנים. הדבר האחרון פה בפרשה, לוט ואברהם. לוט, אברהם אומר לאברהם בגיל 75, לך לך. הוא לא יודע לאן. מי מצטרף אליו למסע? לוט. למה? לוט הוא תאב בצע. הוא יודע, אברהם אין לו בנים. אם ימות עכשיו, מי ירש אותו? רק אני האחיין. אני. עכשיו, אם אני לא אצטרף אליו, איך אני ידע שהוא מת? אין טלפונים, עורך דין מתקשר אליך, אדון משה, הדוד שלך נפטר, תגיע מהר לאמריקה, 18 מיליון דולר ממתינים לך. לא היה ככה. אתה לא עומד ליד הדוד שלך שהוא מת, גמרנו, כל אחד גונב מה שנשאר, הלך הכל. אז הוא הצטרף לאברהם. אחר כך הם מגיעים למצרים, שימו לב טוב לסיפור הזה שאני מספר לכם, זה מוסר השכל לכל החיים. אברהם אומר לשרה, תגידי שאת אחותי. עומדים מול פרעה, פרעה זה מלך מצרים, זה לא צחוק. מי זאת היפה הזאת? אומר, זה אחותי. ולוט, הרי כל התוכנית שלו זה, נו, מתי כבר ימות אברהם שאני אהיה מיליארדר? כי אברהם הוא האיש הכי עשיר בעולם, זה לא צחוק. מבורך. אז לוט, הייתה לו עכשיו הזדמנות להתאשר ברגע. הוא עמד שם, הוא יודע, אברהם משקר את פרעה, זה דוד שלו. אתה יודע ששרה זה אשתו, הוא יכול היה לעשות את עצמו טמבל, להגיד, מחילה כבוד הדוד, אתה התכוונת שאשתך, לא אחותך. ואז מה היה קורה? היה מתגלה שאברהם משקר את המלך בפנים, היום מוציאים אותו להורג, שרה הייתה הולכת למלך, וכל המיליארדים של אברהם היה בא לאחיין שלו, והנה לא תשיג את מבוקשו. אז חז"ל אומרים, מפני מה זכה לוט שיבוא ממנו המשיח? הרי מלוט יוצא המשיח, רות המואביה, עמון ומואב יצאו מלוט. רות יצאה ממואב, דוד המלך יצא מרות,
משיח יוצא מדוד, משיח בן דוד. נמצא שמשיח בא ממי? מילות. מה? מכל האנשים בעולם, אחד שהיה חרדי ועבר לגור בסן פרנסיסקו, ועכשיו הולך למועדוני לילה ומעשן חשיש, זה ממנו יבוא המשיח? שימו לב, לאן הלך להיות לגור? סדום ועמורה, יותר גרוע מסן פרנסיסקו. אם תראו מה הולך בסדום, לא יאומן שבן אדם ירא שמיים, ילך לגור שם בכלל, דקה. רואים שהוא איבד את כל הצדיקות שהייתה בו. אז אחד כזה ממנו יבוא המשיח? עכשיו פעם אחת, לפני שישמידו שם את סדום ועמורה, הקדוש ברוך הוא שלח לו מלאכים, ובאו אנשי סדום, רצו לאנוס אותם. ולא תמר, קחו את הבת שלי. לא, לא רוצים אותה, רוצים אותם. היו משקף זכר, גייז. רוצים לאנוס את האורחים, גבר גבר. אמר להם, קחו אותי. מה, הוא רק הכיר את האורחים לפני 10 דקות. 10 דקות נכנסו לך 3 אנונימים לבית. מה אכפת לך מהם? רוצים להרוג אותך? תן להם שיקחו אותם. מה זה בעיה שלי עכשיו? מה, אני מצטער, אני צר לי. מה, אני אמות בשבילכם? אני לא מכיר אתכם בכלל. אדם על אח שלו לא ימות. ימות על אנשים זרים? מה לא, תאמר, קחו את הבת שלי. קחו אותי. מה זה קחו אותי? אומרים חזל, על איזה מהמצוות שהוא עשה, הוא זכה שמשיח יבוא ממנו. האם על זה שהוא היה מוכן למסור את נפשו שלא ייגעו באורחים שלו, או על זה שהוא שתק מול פרעה? על השנייה שהוא שתק, שהוא לא ילשין על אברהם. ומה עם זה שהוא היה מוכן ללמות ושהבת שלו ישחטו אותה ויאנסו אותה? מה זה, זה לא מעשה גדול? אומרים חזל, זה בגנים. הוא גדל בבית של אברהם אבינו, הוא לא יכול היה אחרת. אין אצלו מציאות שהאורחים אצלי בבית ויהרגו אותם. אין מציאות כזאת. אם לוט לקח את זה מאברהם, גם הערבים לקחו את זה מאברהם אבינו, את התכונה הזאת. אבל שכל המטרה שלו הייתה לקבל את הכסף, והיה לו את הכסף ביד, והוא שתק, על השנייה הזאת המשיח יבוא ממנו. אז עכשיו תופסים את לוט. לפני שתופסים אותו, הרועים של לוט והרועים של אברהם רבים ביניהם, אין מספיק דשא, אין מספיק ירוק. אז הרועים של לוט לוקחים את הכבשים שאברהם נתן לו מתנה, הוא כבר עשיר בחייו. הדוד נתן לו מאות כבשים, כך, תהיה עשיר, עזוב, האיש שלך שלא היה עליי, כך. אבל אין להם איפה לאכול, אז מה הם עושים? הם הולכים לשדות של אנשים ואוכלים בלי רשות. אז הרועים של אברהם, הבוס שלהם צדיק, אומרים להם, אתם גזלנים. אז הם אומרים, למה אנחנו גזלנים? אנחנו עושים על פי דין. אומרים, אתם אוכלים דשא של אנשים אחרים, זה כבשים שלהם. אז מה הם היו עונים? הקדוש ברוך הוא כבר הבטיח לאברהם שכל הארץ תהיה שלו. לזרחה אתן את הארץ. אז במילא זה יהיה של הבוס, עוד מעט העשב הזה. אז מה זה עכשיו משנה, עכשיו או עוד חודש? זה במילא יהיה שלו, ואנחנו עובדים בשבילו. אז זה שלנו. ככה הם עשו חשבון. למה הדבר דומה? אבא שלך עומד לקנות איזה וילה יפה. זה עוד לא נמכר. מדברים עם עורכי דין. אתה כבר נכנס, שוחה בבריכה. אומרים לך, מה אתה עושה פה? מה אתה אכפת לך? אני במילא עוד שבוע אהיה בעל הבית, אני זורק אותך מפה. מה? אז מה, הוא קורא למשטרה, יעצרו אותך. חתמתי חוזה, מה אכפת לנו חוזה? קיבלת את המפתחות? נתת את הצ'ק? לא, מה אתה עכשיו שוחה פה כבר? מרגיש שזה הבית שלו, כן? אז מה קורה פה עכשיו? אז מה, אז הרועים רבים ביניהם, אז אברהם אומר לו, אחים אנחנו, מה נריב על זה? תבחר לך מקום, תראו מה זה כפוי טובה. אותו דבר, הכל, לא משתנה כלום. במקום להגיד, דוד, מה אני, מי אני לידך, נתת לי את כל מה שיש לי, תבחר אתה קודם, לא אומר ככה. מה אומר? אוקיי, רע, וישא עיניו, תראו בפרשה, וישא עיניו, רע, ירוק, שם יש, לא, יש אוכל, שם המדבר. הכבשים שלנו יש שמנים, נמכור אותם ביוקר. לקח את הצד הירוק. אבל מה אברהם אומר לו? שימו לב, זה הגאון מווילנה אומר, זה סוד הפרנסה פה. סוד הפרנסה בוויכוח הזה, יש פה סוד גדול. אומר לו, אם תסמיל והימינה, אם תימין והסמילה. אם אתה תלך ימין, אני הולך, אם אתה תלך שמאל, אני הולך ימין. תלך ימין, אני הולך שמאל, אברהם אומר לו. הבחירה שלך. אומר הגאון מווילנה, אדם יהודי חייב לתת מעשר מהרווחים שלו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, בני היקר, אם תסמיל אני הימין,
אם תימין אני אסמיל. מה פירוש? איך כותבים מעשר? מם, עין, שין, רש. איך כותבים מעשר? אותו דבר. מה ההבדל ביניהם? פעם הנקודה בצד שמאל, פעם הנקודה בצד ימין. נכון? מעשר, הנקודה בצד שמאל. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אם אתה תעשר ממה שנתתי לך, תשים את הנקודה בצד שמאל, אם תסמיל את הנקודה והימינה, אני אעביר לך את זה לצד ימין ויעשה אותך עשיר. ואם אתה רוצה להיות עשיר על חשבון הצדקה, לא לתת את מה שאתה חייב לתת, אם תימין, אסמילה, אני אשאיר לך 10%, ניקח לך 90%. זה הסוד, זה גאון מווילנה, בגיל 9 המלאכים כבר דיברו איתו. שומעים את הסוד של הפרנסה פה בפסוק הזה? כמה סודות יש בתורה הקדושה? כן? מה ראינו מכאן? לוט עכשיו הולך לשם, שבו אותו, ארבעת המלאכים. אברהם אבינו הולך נלחם להציל אותו. לוקח 318 חיילים להילחם בארבעה צבאות. יש מלך, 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 עם כל החיילים שלהם. אברהם הולך להילחם כדי להציל את מי? לוט. מה אכפת לך עכשיו ממנו? א', הוא רשע. עזב את הישיבה, עבר לגור בוויליג' במנהטן. שם הגיל, גידל קוקו. יש לו זקן של תאיש, קעקועים פה ליד העין. הוא הלך לגור בסדום, הוא חי עם האנשים הכי רשעים בהיסטוריה. עוד מעט יורידו עליהם אש מהשמיים וישרפו את כולם, בלי רחמים. אין עליהם רחמים. אז הם היו שפלים ביותר, כן? בינתיים עוד סן פרנסיסקו קיימת, סימן שהם היו יותר גרועים. אז הוא הלך לגור אצלם. תאר לך שעכשיו הרם שלך בישיבה, למד אותך 20 שנה גמרא, סוגר את הגמרא, יאללה, הוריד את הכובע, את הכיפה, נסע לאמריקה, יושב בחוף הים, סן פרנסיסקו, מעשן, ועכשיו תפסו אותו, שמו אותו בבית סוהר בסן פרנסיסקו. עכשיו הדוד החרדי שלו צריך לבוא מבני ברק, ללכת, לא עכשיו ישלם לו עורך דין שיוציא אותו בערבות, צריך ללכת למלחמה, כמו בעני של פעם. לך תלחם עכשיו בצבא פה, בשביל איזה אחיין שלך, שגם ככה ירד מעד, טוב לו מותו מחייו. רשעים קרויים מתים בחייהם, מה אתה הולך להילחם עליו בכלל, כן? זה התכונה של עם ישראל, זה מה שאנחנו ירשנו מאברהם אבינו. א', חסד, בושה, רחמים ועוד משהו, מה? לעולם לא מפקירים יהודי שהוא בשבי, לעולם, לעולם לא מפקירים יהודי. אין כזה דבר, הנה גלעד שליט, 1,000 מחבלים שחררו עליו, 1,000 מחבלים. ומה זה? 1,000 מחבלים? על גופות משחררים מאות מחבלים. הגופות לעולם לא מוותרים. הפכו את העולם כדי לחפש את רון ארד, הטייס המסכן הזה שלא מצאו. הפכו את העולם. הציעו מיליונים, הציעו שוחד, כל מיני. לקחו גם. הרבה רימו ולקחו את הכסף ולא נתנו את האינפורמציה. עד היום לא ויתרו עליו. 30 שנה עברו. לא מבטרים על אף, על גופה נותנים מאות מחבלים. גופה, בסדר, גופה, אז כבר ראו אותו שם, קבור עכשיו באיזה מקום, סוריה. זה לא סוף העולם, כן? רבי חיים ויטל קבור בסוריה. יש נביאים קבורים שם, אז גם הוא היה קבור שם. לא, לא, לאשתו אין קבר לפקוט עליו. הילדים שלהם, אין לאבא שלהם קבר. מה, שחררו 300 מחבלים על גופה? תראו מה קורה פה. מאיפה זה בא? אברהם מוסר נפש להציל את האחיין שלו, לא, תסכן את חייו. הוא לא שלח עורכי דין, שילם כסף. הלך להילחם בעצמו. זה תכונה של מסירות נפש להציל את השבוי. מה שנקרא, לא סתם פדיון שבויים, זה מצווה ענקית בתורה. כן? הרבי מצאנס, אחרי השואה הוא בא פה ליוניון ניו ג'רזי. כל תלמידיו, כל המשפחה שלו, הרגו לו 11, הרגו את כולם. לא נשאר כלום. כשנגמרה המלחמה, באו הרוסים והאמריקאים, שחררו את המחנות. היו כולם מסכנים כמו שלדים. גם הוא, שכולם היו שלדים. מה, לא יכלו לעמוד על הרגליים. היה צריך חודשים כדי להתאושש מהרזון שאחז בהם. אתם יודעים מה הוא עשה? הוא זכר שבזמן שהרכבת נסעה למחנות, הוא ראה בצדדים מלא יהודים שקפצו מהרכבות ומתו. הוא ראה שהגופות שלהם אכלו אותם כל מיני חיות, או שחלק עדיין זרוקים מתים בשלג וזה. אז הוא לקח, הוא הצליח לגייס 6 יהודים מכל המאות שנשארו בכל אירופה.
כמה מאות, כמה ניצלו. כמעט כולם באו פה לארצות הברית. הוא הצליח לגייס 6 צדיקים. והאמריקאים הסכימו לתת להם איזה טנדר. זהו. לא היה לו כלום, לא כסף, לא כלום. חודשים הוא עבר, תראו מה הוא חושב עכשיו. נגמר הסבל, הרגו לו 11 ילדים. על מה הוא חשב? ללכת לקבור את הגופות של היהודים. עברו גופה גופה, קברו את כולם. במצבו האנוש, יש לו כוח להחזיק את העת חפירה. אתם ראיתם איך הם נראים? ככה הם קברו אחד אחד. ואתם יודעים מה זה לחפור קבר? ועוד שקר, האדמה היא כמו בטון. ניסיתי פעם לתקוע את התיבת דואר, שעוד לא היה חורף ממש, רק נהיה קרוב לאפס מעלות. האדמה כמו בטון. מקדחה תביא מהאזמלים האלה, לא תעשה חור. לא יודע איך הם קברו אותם. אתם יודעים באירופה איזה קור. אין, לא מפקירים יהודי. כשבאו באונייה, היו 400 ניצולי שואה. היה לו לרבי עוד זוג ציצית. ציצית אחת עליו, ציצית אחת בתיק. אף אחד לא היה לו כלום. לא מזוודות, לא כלום. כולם ככה לבד. זוג בגדים, כולם קרועים, זה מה שהיה. מביאים אותם לארצות הברית, פליטים. הרבי אמר, אני יש לי עוד תלית, עוד ציצית. אני רוצה לתת אותה לאחד מכם, לזכות אותו במצווה. לכן אני רוצה לעשות בין כולכם הגרלה, מי שיזכה בהגרלה, אני אתן לו את הציצית. אז קם איזה אחד, שכל מה שהיה לו זה חולצה. קרע את החולצה היחידה שיש לו, מהצדדים, מצד שמאל, קרע את החולצה מצד ימין, החולצה נהייתה כמו תלית, אמר לו, עכשיו אני מחויב מהתורה ב4 כנפות, בציציות. עד עכשיו זה היה חולצה רגילה, עכשיו נהיה לה 4 קצוות, 4 פינות, עכשיו אני חייב ציצית, לכן תן לי בבקשה את הציצית שלך, אתה חייב לתת לי, כדי להציל אותי מהחטא, כי אין לי מה ללבוש. והרבי אמר לו, אתה צודק, אבל אחרי שכבר הודעתי שאני הולך לעשות הגרלה, אני לא יכול לחזור בי. זה יהיה שקר. לכן נעשה את ההגרלה בכל מקרה, ואם אתה כל כך לשם שמיים כמו שזה נראה, אין לי ספק שהמספר שלך יצא. תוך 400 איש היו באונייה. עשו הגרלה והמספר שלו עלה. שומעים? איך אתה יודע מהסיפור הזה? בגלל הנס הזה. זה שקראת החולצה כל כך רצה לקיים מצוות ציצית, חולצה אחת יש לו, אנשים יש להם 50 חולצות בארון מתפנקים. אין לי מה ללבוש. איך הבן שלי אומר לי, רק קניתי לו 6 חולצות בחודשיים האחרונים. אתמול הוא אומר, I need shirts. הוא אומר, מה קרה? הוא אומר, אין לי מה ללבוש. קנו לך 4, עברו חודשיים, קנו לך עוד 2. מה? כמה חולצות ילד צריך? לא, אלה כבר ישנות אלה. עברו חודשיים. כבר עברו 5 כביסות. הבנתם מה זה הילדים של היום? מה הם יודעים? עוני? מה הם יודעים? כלום. העני הכי גדול היום הוא יותר עשיר מהעשירים של לפני 100 שנה. העשיר של לפני 100 שנה היה לו שירותים, היה לו אורות, שיש, קריסטלים, מראות, לוחץ על כפתור, יוצא מים. העשיר הכי גדול עם מפעלים, אלפי פועלים עובדים בשבילו בשדות, שהיה רוצה ללכת לשירותים, מה היה הולך? לוקח עלים ואיזה לפיד, והולך ככה בין הקרבים והנחשים והחתולים וכל מיני כאלה, בשתיים בלילה להתחבק כמו כלב בשדה. מה, אין לו שירותים. אחר כך העשירים היה להם שירותים בשדה, שלא צריכים ללכת רחוק. אבל איזה חיים היה להם, מה? לא היה חשמל, לא היה כלום. חיים של העניים פה היום, פה בריגו פארק, אלה שחיים על פוד סטמפס, אנקל סם שלם להם סקשן אייד, חיים יותר טוב מהעשירים של פעם. אבל אם היום תבוא לעני, יגיד איזה חיים עלובים יש לי. טוב לי מותי מחיי. אם היינו יכולים להראות לו סרט של איזה עשיר מלפני 5 דורות, בתקופת הבן איש חי. זה גם איזה עשיר. תראה לו איך הם חיו. אני קראתי את הביוגרפיה של הבן איש חי והאחים שלו וזה. כשאתה רואה איך העשירים חיו, אתה אומר, וואו, אם אני הייתי מקומה, הייתי הורג את עצמי. לעשות מקלחת. אתם יודעים כמה היה צריך לתרוח? פעם בשבוע העשירים התרחצו. תחשוב לך בחום של עיראק, של המדבר, של הלחות, רק להתרחץ פעם בשבוע. היום בן אדם לא מתרחץ פעמיים ביום, הוא מתעלף, כל הגוף פצעים. למה? הוא לא רגיל, סטניס. עשיר!
להביא מים מהבארות או מהנחלים, לחמם אותם עם קרשים, להדליק, לשים נפט, להדליק את הקרשים, לחכות, לתפוס מקום איפה שלא יראו אותך. תחשבו איזה חיים היה, מה זה פה? אתה רוצה לעשות כוס קפה, איך אתה עושה כוס קפה? מדורה אתה צריך לעשות, ל"ג בעומר. מה היה לך? תנורים, אתה לוחץ, טמפרטורה, תנור מדבר איתך, נדלקים לך לייזרים. כוס גדול, קטן. הבנתם את הנקודה? ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.